שלום לכולם. חשוב לדעת, אם קיבלתם זימון למוסד לביטוח לאומי, לוועדה רפואית, או פגישה עם עובדת השיקום, לצורך שיחה, דיון מורכב, רצוי להגיע עם נותן הנגשה, תרגום או תמלול לבחירתכם. לידיעתכם זה לא יורד מסל השעות של סל התקשורת שלכם. לא. הפעם ביטוח לאומי אחראי על מימון הנגישות. מומלץ שבועיים לפני הפגישה בביטוח הלאומי שתי אפשרויות להשיג תרגום או תמלול כשאתם פונים ובוחרים את נותן השירות או פנייה למרכז סלע והם יספקו לכם תרגום או תמלול. ביום הפגישה בוועדה הרפואית או עם העובדת השיקום בביטוח הלאומי מסיימים את הפגישה יש טופס להחתמת שעות עבור התרגום והתמלול טופס ששייך למוסד ביטוח לאומי, ראו קובץ מצורף כאן.